קוצקי מהביזנס סקול של תל אביב, שידבר איתנו על טיפינג in the presence of social. אני חייב לך שתי תודות. אחת על זה ש... בעצם מאז השבעה באוקטובר ביטלתי את ההשתתפות שלי בכל הכנסים והסמינרים שהיו מתוכננים, אז זה הפעם ראשונה שאני מדבר בסמינר מחקרי ב5 חודשים האחרונים, התעוררות נחמדה. והתודה השנייה על זה ש... שאתם מחשיבים אותי כלכלן. זה הכבוד, אני תמיד צוחק על זה שכל אותם מתמטיקאים שקיבלו פרס נובל בכלכלה, שפלי, נש, אומן, אז הכבוד האמיתי הוא לא בזה שהם קיבלו את הנובל, אלא בזה שהחשיבו אותם, קהילת הכלכלנים החשיבה אותם לכלכלנים בעצמם. זה לא... מישהו מכם מחשיב את עצמו לכלכלן? שניכם אני יודע שלא בכל רם. כן, בסדר. טוב, אתה בביזנס סקול, לא? אני בביזנס סקול, אבל אני... איפה הם דרך? רק לביצועים. אז, וואו. אני צריך לנסוע לעוד שנתיים. טוב, טיפים, אתם ודאי מכירים מקרוב את הנושא הזה, וסביר להניח שלרובכם גם יש איזושהי דעה לגבי זה. ואם הייתם בארצות הברית, אז מתישהו בעשר שנים האחרונות, זה כנראה כולכם, בטח אמרתי לעצמכם מה קורה עם הטירוף הזה שם, ואיך זה איבד פרופורציה. אז דווקא לא במסעדות. לא רק במסעדות. הטירוף הוא לא במסעדות. במסעדות כולם רגילים. אבל לא רגילים הסכומים. או שיכול להיות שנתת טיפ כישראלי ויצאת יצאת בזול. קצת על האבולוציה של טיפים היום, המצב טוב. נתונים של 2006, אנחנו יודעים שפחות או יותר 10% מהצרכנים בארצות הברית ביום ממוצע הולכים למסעדה, כן? צורכים שירותי מסעדנות ונותנים טיפ. והמגניטוד בדיינינג רסטורנטס בארצות הברית נאמדת ב-45 ביליון. זה חתיכת סכום משמעותי, זה חלק גדול מאוד של עובדי שכר מינימום שהמשכורת שלהם תלויה בטיפים, ושוב זה רק במסעדות, כלומר יש, שאמרת, יש טקסי וברים ואפילו חדרניות הם מקבלות, ספרים מקבלים טיפ, זה מטורף, זה חתיכת מגזר ענק של מקצועות שנסמכים על ההכנסה הזאת. אבל זה לא תמיד היה ככה, על אף שכן, שירותי הוספיטליטי בתשלום זה משהו שקיים כבר כמה מאות שנים, טיפים זה משהו שהתפתח במאה האחרונה. זה בעצם בא, הטענה שזה התחיל באנגליה איפשהו, עשירים שהיה להם גם פנאי ללכת למסעדות ולטייל בעולם, הביאו את זה איתם לארצות הברית, ובשנות ה-40
לא, זה לא היה מנהג שאמריקאים אהבו במיוחד, זאת אומרת, הקפיטליסטים הסתכלו על העובדה שבן אדם שמסתכל צריך לקבל עכשיו נדבה מאיזשהו ברון שסועד אצלו במסעדה, זה היה נראה ממש לא נוגד את הערכים הקפיטליסטיים שהם שאפו אליהם, וזה אפילו היו בנס במספר מדינות שבהם אסור היה לתת טיפ, אבל זה לא החזיק, ואחרי כבר בשנות ה-60 היה סטנדרט של 10% טיפ במסעדה שעלה ל-15% בשנות ה-80 וה-90, היום אנחנו מדברים על 20% ויותר. אחד הטיפים הכי מוזרים שראיתי זה ברכזים. נכון, מי שמרוויח ברדה לתת לדילר, נותן לקזינו, אני לא יודע אם זה לדילר או לקזינו, לדילר הוא מכניס את זה בקופה של הטיפים שזה בתוך השולחן, אני לא יודע. אז תכף אנחנו נדבר גם על הנושא הזה של קופת הטיפים, בסוף זה מגיע באיזושהי צורה לעובדים. אני קצת מסתייג מזה, אבל תשאיר את האמירה הזאת באוויר, נחזור אליה. יש איזשהו קשר לעדיפות. ל? לעדיפות. שאם עדיפות הערך של מטבעות נעשה יותר לזול, אז אתה משאיר אותו. נכון, אבל היום נותנים טיפ גם באשראי, בעיקר באשראי. כתב לברמה. אז די. אני דיברתי יותר על החץ השמאלי. שמאלי, וזה ש... אומר, טוב, יאללה, פעם 15 הרבה, עכשיו... יש איזושהי... במחקר האמפירי, באמת, טיפים שניתנים במטבעות, יש להם נטייה להיות גבוהים יותר, בגלל, בדיוק הנושא הזה, העיגול כלפי מעלה גורם לתת להראות באחוזים יותר גבוה. אבל זה לא מה שמחזיק את התופעה לעשות. זה לא... והיום הדיון הציבורי בנושא הזה של טיפים, לפחות עד הקורונה, היה מאוד מאוד סוער. גם עדיין, כן, רגולטורים עוסקים בנושא הזה לא מעט, ואחת מהמטרות של המחקר הזה זה לנסות לפרק את התופעה הזאת למרכיבים, להבין פחות או יותר מי מרוויח על חשבון מי, למה, מה מחזיק את התופעה חיה, ומה, איך יש את האבולוציה שלה לאורך זמן. אז למה אנשים נותנים טיפ? התשובה היא, אל תצפו לתשובה קונצנזואלית, כן? אני לא יכול לענות על זה במשפט, אבל אני יכול לנסות לענות כמה טענות, להעלות כמה טענות שנטענו על ידי כלכלנים ולבחון אותם. בסדר? אז אומרים, כן, הגדה האורבנית אומרת שזה בכלל התחיל מזה שהיה קד בכניסה לבר באנגליה, שהיה כתוב עליו טיפ, שזה אומר to ensure promptness, או... performance, לא יודע מה, כלומר אתה נותן את הטיפ בכניסתך ומצפה לשירות טוב בתמורה. זה לא איך שזה נעשה היום, היום אנשים נותנים את הטיפ בדיעבד אחרי שכבר הם קיבלו את השירות, אז מן הסתם הציפייה לקבל את השירות עליו אתה נותן את הטיפ טוב יותר, כמובן לא מסביר למה אנשים נותנים טיפ. אפשר אולי נעלו טענות, בודוורסון וגיבסון ובן ציון וקרניק, נעלו טענות שאתה בעצם קונה לעצמך שירות עתידי, נכון? נתת טיפ היום, אז אולי יזכרו אותך, אבל זה גם נומד במבחן המציאות. בטח לא אם אתה נותן טיפ לטקסי דרייבר בניו יורק, שהסיכוי שתפלוש אותו אי פעם בחייך הוא practically אפס. וגם אנשים לא מדווחים שזו הסיבה שהם באמת נותנים טיפ, ועדיין גם אנשים כמו one time customers כאלה שמגיעים למסעדה באיזשהו חור
בארצות הברית שהם הגיעו, נמצאים שם בגלל כנס ולא יחזרו לשם לעולם, עדיין נותנים טיפ. אז אנשים נותנים טיפ ביחס לשירות שקיבלו או בגלל ש... אז זו גם שאלה. יש קשר סטטיסטי בין איכות השירות המדווחת לגובה הטיפ. אני אתייחס לזה גם בהמשך, האם הקשר הזה מצדיק את האמירה שטיפ הוא, הוא איזשהו מנגנון תמריצים טוב כדי בעצם לשמר שירות ברמה גבוהה, אז צריך להתייחס לזה ותשאיר, אני אגיע לזה. כשאני בודק את זה אמפירית, אני אומר טיפים זה נורמה, אבל יכול להיות שמה שמחזיק את הנורמה זה משהו שבמקרים מסוימים כן יש מניע אחר. זאת אומרת, אז בניו יורק אני ממשיך עם הנורמה בלי קשר לזה שאני לא אראה את הנהג עוד פעם. אז זה גם נקודה חשובה. באמת, אני חושב שזה היה על רוט, לא על רוט. קנת אירו שאמר שנורמות חברתיות הרבה פעמים מפצות על כשלי שוק או משהו כזה. אז יכול להיות שיש איזו סיבה למה טיפים זה דבר טוב מבחינה חברתית, אבל זה לא מסביר למה ההומו אקונומיקוס, כן, שעכשיו סיים לקבל את השירות, ישאיר טיפ. כן, מה התמריץ של הבן אדם האינדיבידואל שעכשיו קיבל שירות להשאיר טיפ? יכול להיות שזה טוב שאחרים משאירים טיפ, זה לא מסביר את התמריץ שלי. מה שאני התכוונתי זה שאפשר אולי, לא יודע, אולי זה מאולץ, אבל להגיד, זה לא נתמך אמפירית בניו יורק, אבל זה כן נתמך אמפירית אם אני נוסע כל שבוע במונית פה, והנורמה היא תופסת גם כשאין איזה היגיון. זאת אומרת, יש לזה היגיון בחלק מהמקרים, אז אוקיי. אז בהקשר הזה, יש באמת אחת הטענות הרווחות בקרב כלכלנים, שוב, לא קונצנזוס, אבל טענה מאוד מקובלת, שהמנגנון הזה של טיפים הוא בעצם מפחית את המוניטורינג קוסט לבעל העסק. כלומר, בעל העסק יש לו מסעדה, מגיעים לקוחות, כל לקוח משורת על ידי איזשהו מלצר, ובעל העסק לא יכול לעקוב אחרי כל מלצר ולוודא שהוא עושה עבודה מספיק טובה. אז הוא משאיר את המוניטורינג לעשות על ידי הלקוח. כלומר, הלקוח יגמול את המלצר על שירותו, ובאופן כזה הוא פותר את בעל העסק מלספק תמריץ לעבוד קשה. אז הטענה הזאת גם לא נתמכת מאוד חזק בצורה אמפירית. למה? כי קודם כל, על אף שיש קשר סטטיסטי, עדיין ההפרש בין טיפ על שירות בינוני וטיפ על שירות טוב הוא מזערי. קשה להאמין שהפרש כזה קטן יתמרץ את העובד פתאום לחייך 4 שעות משמרת ולתזז בין שולחנות. וגם... אבל מה הבעיה עם ההסבר של הנורמה? כשאמרתי לך 15% אמרת לי או ששילמת 20% או שיצאת ישראלי, לא יודע מה, גס רוח. כן. ברור, אני שואל, לפני שאני נוסע למקום, אני שואל, מה נהוג, משלמים טיפ, כתוב במדריכים, כתוב בתאים. נכון. ואני רוצה להתאבד ברור. נכון. עכשיו, איך הגענו לשיווי משקל, זו השאלה אולי מעניינת, אבל... נכון. למה עכשיו אנחנו משלמים טיפ, זה ברור. אתה רוצה, אתה לא רוצה לצרים. אז... וזה לא הרבה כסף, זה בדיוק בזמן שאני מוציא 300 שקל על הארוחה, טוב, אני תוסיף עוד 30 שקל, או 60 שקל, בסדר, אבל אם זה היה ברחוב, לא הייתי. מסכים עם כל מה שאמרת. אז קודם כל, מה מחזיק את הנורמה? למה הנורמה? למה היא... נכון. אני לא חושב את זה. אז באמת צריך שיהיה איזשהו רצון שלך לפצות על איזשהו דיסוננס קוגניטיבי כזה, שכל האחרים עושים כך, אני אפעל כמוהם. בקיצור, מה אתה אומר זה שקודם כל צריך להסתכל על אלמנטים פסיכולוגיים שגורמים לי לקבל החלטה כזאת או אחרת כדי להבין מה מחזיק את הנורמה, אבל עדיין
זה לא עונה על השאלה למה הנורמה היא לא שאף אחד לא אותנטי. למעשה יש מקומות שבהם אף אחד לא אותנטי. הם נורמות נורמות של כן ולא אותנטי. אז מה בעצם הופך, כן, מתחזק את התהליך הזאת של היווצרות והאבולוציה של הנורמה? זה אחת השאלות. וקודם כל, וגם אם בהינתן הדיונים שקיימים עכשיו בפוליטיקה בארצות הברית, האם אנחנו יכולים כרגולטורים לעשות משהו כדי לשנות את הנורמה הזאת, והאם זה החלטה כזאת אם אנחנו רוצים, וההחלטה כזאת האם היא יכולה להחזיק מים? כן, נורמה חברתית זה דבר שהוא מן הסתם לא קל לשינוי. אבל מה שכן... אמרת שיש רצון לשנות? אני חושב שזה מנגנון נהדר, זאת אומרת... כמו במוזיאונים, לא. מי שרוצה להתאבד לנו במשלם, מי שלא, אתה יודע, לא צריך מוסד של תשלומי העברה וכל מיני הטבות, מי שבאמת לא יכול, לא משנה. זה שנורמל. אז אני לא, כן, זו שאלה פילוסופית, אבל לא, שאלה גם זה. האם זה נכון או לא, אבל אנחנו מנסים להבין מי מרוויח, מי מפסיד אותנו. לא ידעתי, אתה רואה? לא שירמתי. לא, סתם, יש מוזיאונים שכן, זה מוזיאונים שלנו. כן, הרבה פעמים, מערכת טיולים מסתמכים מאוד על טיפים, כזה שלם כפי... לא, אבל יש מה היום, שפה כתוב שפשוט מונדת, זה כאילו מטעם ה... יש... זה לא המומה, זה השני, אני לא זוכר, כאילו, יש מוזיאונים שהם... לא, אני לא זוכר לדבר, יש מוזיאונים שהוא... בקיצור, העלית טונה של הערות חשובות, ואני אשתדל להתייחס לכמה שיותר מהן. בסדר, אז כן, כמו שאמרת, צריך לשקול אלמנטים התנהגותיים, פסיכולוגיים, כדי להבין מה מניע אנשים לתת טיפ ואיך המנגנון הזה בעצם משתמר עם הזמן. אז סקר של עופר עזר מבן גוריון מראה ששני ה... אנשים נשאלו למה אתם נותנים טיפ, אפשר לסמן יותר מתשובה אחת נכונה, ושתי הסיבות העיקריות הן העובדה שזה בעצם הנורמה, אני רוצה לדבוק בנורמה, ואני גם רוצה להכיר תודה לנותן השירות, כן? Show gratitude. אפשר לחשוב על זה גם כעל איזושהי סוג של נורמה, אבל אנחנו מבדילים בין שני ההיבטים האלה במובן הזה שאחד מייצג את מה אני מאמין שנכון באינטראקציה ביני לבין נותן השירות, מה אני מרגיש צורך לעשות עבורו משהו, לגמול לו תודה, והשני הוא מה אני חושב שלקוחות אחרים עושים והאם אני רוצה לפעול כמוהם. זאת אומרת, אחד הוא אני כאינדיבידואל חושב שנכון לעשות כך, שני הוא, אני לא באמת יודע מה נהוג, אבל אני אסמוך על אחרים. בסדר? ואלה שני כוחות שבעצם אנחנו נבחן אותם באמצעות מודל פרטיים. בסדר? אז לאלמנט הזה אני אתייחס כעל reciprocity, לאלמנט הזה אני אתייחס כ-social norm. בסדר, אלה שני המרכיבים של ה-utility model שאני הולך להציג עכשיו. טוב, מה, איך אנחנו ממדלים reciprocity? זה שאלה מורכבת בפני עצמה. אנחנו בחרנו פה להתייחס ל-reciprocity באופן שבו מתייחסים אליה ככלכלנים התנהגותיים, לדוגמה מי שחוקר את העולם הזה של דיקטייטור ומה השני? תזכרו ל-Ultimate Group Games, כן? מה קורה שם? אז אחד ה-receiver או מי שנותן את ההצעה מקבל סכום כסף, נדרש להחליט כמה ממנו הוא משאיר לעצמו וכמה הוא חולק עם בן אדם אחר שהוא לא מכיר, והאינטראקציה ביניהם נעשית דרך מחשב.
ואנחנו רואים שבכמעט כל המקרים אנשים בוחרים, על אף שזה לא נכון אולי מבחינה אסטרטגית, על אף שאנשים לא באמת חייבים, הם בוחרים לתת חלק מהסכום, לחלוק את הסכום עם אדם אחר שהם לא מכירים במשחקי דיקטייטור, ובאמת הסכום הממוצע של החלוקה עומד על משהו כמו 20% מהסרפלס. באולטימייט גיים זה החוק התאומה של הדיקטייטור גיים, שם הצד המקבל באמת יכול להכריז על אולטימטום ולהחליט שאף אחד לא מקבל כלום. מן הסתם, מבחינה אסטרטגית, הוא אמור היה לקבל כל סכום חיובי, אבל זה לא קורה בפועל. אנשים הרבה פעמים מציבים אולטימטום על סכומים חיוביים, והאחוז של החלוקה עומד על משהו כמו 30%, 70% למציע, 30% למקבל. נכון, אז יש, צריך להבדיל, צריך להבדיל פה, זו נקודה טובה, צריך להבדיל בין reciprocal altruism לבין reciprocity במובן הזה שאני גומל לך תודה על משהו. האמת שלצורך המודל זה לא כל כך משנה, זאת אומרת אני קורא לרסיפרוסיטי הכוח שגורם לי להאמין שאני צריך לתת לך משהו, וזה לא משנה אם זה בתמורה, כי אני מאמין שאתה תהיה קרמה או משהו. לא, לא, לא תלות. למעשה רמת השירות פה הולכת להיות ידועה מראש, אבל אני, משהו בתוכי גורם לי להאמין ש אני צריך לתת לך. נכון, אין הבדל בהקשר הזה בין אלטרואיזם לבין הכרת תודה. בסדר? או איזושהי ציפייה שמשהו יקרה בינינו בעתיד. לעומת זאת, הסושיאל נורם לא קשור למה אני מאמין שמגיע לך, אלא קשור למה אני מאמין שאחרים עושים ואני רוצה להידמות להם. בסדר? אז כמו שאמרתי, זה יותר קרוב לעולם של קוגניטיב דיסוננס. כלומר, אני רוצה להידמות לאיזושהי קבוצה מסוימת שבעצם אתה הצעת. כלומר, אני הרעיון של דיסוננס קוגניטיבי התחבר לנו בהקשר הזה שאני רוצה לתת לך, לתת טיפ אולי, יכול להיות שאני גם לא רוצה לתת טיפ, ואני מתכנן לעשות משהו, אבל יש לי מידע שהאוכלוסייה עושה משהו מסוים, ואם אני אחרוג מזה, אני ארגיש אי נוחות. כלומר, העובדה שאני יודע שאני חורג מהכלל מייצרת אצלי דיסיוטיליטי. מדבר סינגל, שאתה לא קמצא, אולי אני זה מה שהצד השני מפורסת. זה גם הבית אתה ממש אבל זה משהו פנימי, משהו שאתה יודע, זה פנימי את זה רק, אם מישהו שאתה חוגש מהפעמים. לא נכון, זה פעמים. לא, בסדר, הבית, אתה מאמין שאתה פעמים שאתה חוגש, זה לא טוב, אבל אתה מאמין. הוויכוח ביניהם פחות או יותר משחזר את הוויכוח שלנו והריוויוארס בסגב הקודם של המאמר. זה באמת התחיל כאיזושהי בעיית סיגנלינג על משהו שדומה ל-warm glow כזה. אני רוצה לשדר שאכפת לי. תרשה לי לשים את האלמנט הזה כרגע בצד, כי נראה לפחות בנתונים אמפיריים שזה לא הסיבה שאנשים נותנים טיפ, כלומר לא באמת אכפת להם כנראה מה המלצר יעשה או יחשוב עליהם בעקבות הטיפ שהוא יראה.
יכול. אם אפילו הם מחזירים מילה... יכול, כן. אפשר... אז אולי, אתה יודע מה, אולי בסוף ההרצאה, כי וואו, כי אנחנו רצים עם הזמן, אולי בסוף ההרצאה אני אתייחס לזה בהקשר של הגרסה הקודמת של המאמר. בסדר, אבל זהו, הגיע הזמן למודל, די, חס. אז מה המודל? יש, הולכים להיות לי פה, הולך להיות לי פה איזה מסה של demand, בואו ננרמל אותה לאחד, ויש willingness to pay שמתפלג רציף על האינטרוול הזה, תטא L, תטא H. הולך להיות מחיר שבהמשך החברה הולכת להיות, בעל העסק הולך לקבוע, הולך להיות customary tip, כלומר זה הבנצ'מארק, לזה אני מתייחס. אמרו לי, שחבריי אמרו לי שבארצות הברית וקליפורניה נהוג לתת 20%, זה מבחינתי ה-customary tip, כן? הולך להיות איזשהו פרמטר של reciprocity, כלומר מה אני חושב שמגיע מתוך הסרפלס שלי, מה אני חושב שמגיע לממצא, ואיזושהי פונקציה... שאותו שירות על reciprocity? השירות הוא קבוע, ה-quality הוא קבוע וידוע מוסרני. לא, הוא הולך להיות אפילו הומוגני כרגע. לאורך כל המצגת הוא הולך להיות כפול. אני אומר לך ממוצע, זה רוצה להיות אין. אבל שלא. תכף נראה. בסדר? הולך להיות איזשהו social pressure cost, כלומר, אם אני הולך לתת טיפ שהוא נמוך ב$2 מאותו M, ממה שמקובל, אני הולך לספוג K של $2. גם. מה? גם. כן? ואנחנו הולכים להניח שהדבר הזה הוא convex increasing, ואפס, אם אני נותן מעל M, אני לא חש את הדיסוננס הזה, אם אני נותן פחות, אני כן חש ברן, וככל שהפחות הזה יותר גדול, הפער הזה יותר גדול, אז אני חש יותר ויותר רע. בסדר? קטן שבלהם. איפה? לא, D זה המרחב, זה הפער בין הטיפ להם. עכשיו כל הכוח, כאמור, יודע כמה הוא הולך ליהנות מהשירות הזה, בוחר האם ללכת למסעדה, אם לא, נניח שאם לא אז הוא מקבל אפס, אם כן אז הוא הולך אחר כך להחליט כמה טיפ הוא נותן, כאשר לקוח מסוג... הוא יודע שהוא ייתן טיפ, אז... הוא יודע שהוא ייתן טיפ, אז לצורך המודל אתה יכול לחשוב כאילו מראש הוא יודע כמה הוא הולך לתת ולפי זה יקבל את ההחלטה האם לקנות את השירות או לא. כלומר, הטיפ מבחינתו זה רכיב עלות שהוא הולך להתייחס אליו בעת קבלת ההחלטה אם לצרוך את השירות או לא. אז אם לקוח מסוג תטא בריאות ונכת למסעדה, קונה השירות ומשלם T, עכשיו אנחנו הולכים להגיד שאותו T הוא לכל הפחות מה שהלקוח מאמין שמגיע לנותן השירות, אז אם תטא מינוס P זה הסרפלס, אז זה הולך להיות רו, לכל הפחות רו מתוך הסרפלס, כן, פרקשן רו של הסרפלס שאותו לקוח הולך לקבל, ובסופו של דבר ה-net utility הולך להיות הערכה שלי מינוס P, מינוס הטיפ שאני משלם, מינוס אותו disutility שאני חווה במושגים של ההפרש מ-M. בסדר? טוב, למה אתה מסתכל על הסרפלס? למה זה מעניין הסרפלס? זה איזשהו ניסיון שלנו להיצמד לספרות של דיקטייטור גיימס, ששם באמת מדברים על מישהו שעושה משימה עבור מישהו אחר,
אותו אחר מקבל איזשהו סרפלס שאחר כך נדרש לחלוק עם עם הרסיבר. אז זה גם משפיע על המחיר, לא? או שזה רק קבלת החלטות? זה ישפיע על המחיר ברמת החברה. כרגע בוא נגיד את זה. בתור התחלה לא, אבל הוא יהיה. כרגע אנחנו מתייחסים להתנהגות של הצרכן. טוב, אז ברגע שאני יודע איך נראית קבוצת הלקוחות שצורכים את השירות, שהייתה קבוצה של האינטרוול הזה, תהיה איזושהי פונקציה שמתאימה כל תטא לטיפ של אותו לקוח תטא. מה אני דורש משני האובייקטים האלה לקיים? אז קודם כל, שהטיפ הוא באמת הטיפ שממזער, או סליחה, ממקסם את התוחלת של הרווח שלי, שהיא כוללת בתוכה גם את האלבון שאני אולי עתיד לספוג בגין טיפ נמוך. מה? תועלת התכוונתי להגיד לא תוכלת, סליחה, תועלת. ואם אני יודע שהתועלת הזאת היא שלילית, אז אני באמת אצרוך את השירות ואתן טיפ. לצורך ההצגה של התוצאות, אני רוצה רגע להתייחס לפונקציה הזו, אל הפונקציה הזו היא קונבקסיטי או צ'יפ K כזו, והיא גם מקבלת אופטימום בחצי החיובי של הישר. תזכיר, KD זה התשלום המנטלי? KD, כן, זה ה-social pressure cost, שכאשר D זה כמה נמוך מתחת ל-M אני נותן. אז אם KD נראית ככה ו-0 היא 0, אם נראית ככה, אז ככה נראית L, יש לה אופטימום. ולמעשה אתם כבר יכולים להבין שלקוח שבעצם לא אכפת לו, נניח שלא אכפת לו, הוא לא מוכן לשלם לסרבר כלום, כל מה שהוא רוצה זה רק למזער את הדיסוננס שלו, את ה-social pressure cost, אז בעצם מה שהוא צריך לעשות זה למצוא את האופטימום הזה של הפונקציה L, והוא ייתן לנותן השירות M מינוס D U bar. כלומר D U bar זה המרחק האופטימלי מ-M עבור לקוח שרק רוצה להיות קונפורמיסט, לא אכפת לו בכלל מ-reciprocity. בסדר? ולכן היות שהרסיפרוסיטי הוא בעצם בבעיית האופטימיזציה של הלקוח הוא בסך הכל אילוץ, מה שהולך לקרות זה אם התטא שלי נמוך, כלומר אני חושב שמגיע לסרבר מעט, אז אני בסך הכל אתן M מינוס D, כן? אני אמזער את הקוגניטיב דיסוננס שלי. אחרת, אם אני חושב שמגיע לסרבר הרבה, אז אני אתן לו כמה שאני חושב שמגיע. בסדר? תטא זה לא איכות. מה? תטא זה איכות. אתה יכול לחשוב על זה כעל איכות, אני חושב על זה במושגים של מה אני חושב ששווה לי השירות הזה. אז תטא מינוס פי זה הסרפלוס. אה, לכן אני שואל, כי למה אתה מתייחס רק לתטא ולא לתטא מינוס פי כשאתה אומר? אני כן מתייחס לתטא מינוס. אה, טוב. זה רואו... אני חושב שהפעות... עוד דבר טכני אחד קטן, אני רוצה לציין את הפונקציה הזאת. רגע, זה ברור? כלומר... כן, ברור. רגע, אמר סיימון. אם אני קונפורמיסט, אז אני נותן M מינוס D, אלא אם אני חושב שמגיע לסרבר יותר, ואז אני נותן לו את זה. רו כפול הסרפלס שלי. בסדר? לא, למה זה מקס? למה זה לא? התועלת היא... כי זה אילוץ. הטיפ,
הטיפ הוא, או אם האילוץ חוסם, אז אני נותן את האילוץ, אחרת הפתרון של בעיית המינימום הוא באינטריור, ואני נותן M-D. בסדר? בעצם M-D זה הטיפ שממזער את, את העלות של, של טיפינג. כשהעלות של טיפינג אני מתכוון ל, ל, לסכום הכסף פלוס הדיסוננס הקוגניטיבי. בסדר? אז M-D ממזער את זה. ובפרט, אני רוצה לקרוא ל-C של M להיות העלות הטיפינג הכוללת של הלקוח שנותן את הטיפ הנמוך ביותר. אז ברגע שיש לי את כל האלמנטים האלה, אני כבר יכול לתת תיאור מפורט של פונקציית הטיפ, כן, שהיא פונקציה של, של הטטה שלי. אז כאילו מה זה הפונקציה L? זה מה שהיה בתחתית השאלה הקודם? L, L, איפה היא? מה? זאת? כן, זה... זו L. אני חושב שהכי קל לראות את זה בתמונה. בסדר? איך זה נראה? זה נראה פשוט ככה. יש איזשהו דטה הט, אין אותו דטה הט, שכל מי שהדטה שלו נמוך ממנו נותן את אותו טיפ שאנחנו נקרא לו ה-conformity טיפ, הם סתם קונפורמיסטים, הם רוצים למרות ככולם, לכן הם נותנים M-D U-bar, D-D low-bar. אחרת, אני אתן את ה... או איזושהי פונקציה ליניארית בטטה שלו. אבל אני אקסת לו טייפ זה טטה. כן. הלקוח, הטטה זה אבלואציה? אבלואציה. כמה הלקוח מעריך את זה? אז קודם כל זה לא מוגן. לא. הרו הוא מוגן. והטטה כל אחד מעריך את זה. נכון. המחיר הוא קבוע. אז כל מה שמעריכים את זה מה... אני נותן לך למנוע את ה... זה המינימייזר של אותה פונקציה L, כלומר המרחק האופטימלי מתחת ל-M. אני חושב שמה שמעניין אותי זה רק קונפורמיזם, אבל אני עדיין מפסיד כסף מלתת טיפ. אז אני אתן M פחות משהו, אותו משהו אופטימלי זה ה-D לא בא. ולמה זה פונקציה ליניארית? זה פשוט זה, פונקציה ליניארית בטא, פשוט זה. זו הפונקציה. יש איזשהו לקוח שהוא indifferent between this and this, אותו תטא שהוא indifferent between this and this, אנחנו קוראים לו תטא הט, והוא בעצם בעצם מבוטא על ידי הנקודה הזאת פה. אוקיי, אז אחרי שבעצם אני יודע איך שה-T שלי נראית, אני יכול לצייר גם את כל רכיבי העלות, כאשר הקו המקווקו האדום פה זה... אני גם לא מבין למה זה פה כזה. גם, למה זה פונקציית מקסימום? הפונקציה זה התועלת היא עולה בשניהם, אז ב-L היא עולה ליניארית איכשהו, אני לא רוצה להבין למה זה... אתה אמרת שזה אילוץ, אבל אני פספסתי את הקטע הזה של אילוץ. למה זה אילוץ? מה פונקציית התועלת כולה? ואז אתה מבין למה זה, זה פונקציית התועלת. זו פונקציית התועלת. עכשיו אני מעלה את התשובה. עכשיו, אני חייב לתת T גדול שווה לזה. זה אילוץ. אני בוחר את ה-T הגדול שווה מזה, שממזער את היצור שכתוב פה. כמובן, שני אלה לא תנאים ב-T, אני מעיף אותם. למה ממזער ולא אומר ממקסם? ממקסם. ממזער תמיד את המינימום. כן, נכון. ממקסם. בסדר? אז זו פונקציית המטרה בעצם. כן? וזו הבעיה שאני פותר לכל תטא. ואז יש פתרון שהוא באינטריור. אם האילוץ הזה הוא משמאל האינטריור, אז משמאל הפתרון, אז זה הפתרון, אחרת זה הפתרון. אבל האילוץ משתנה בטטא, לא?
נכון. האילוץ הוא פונקציה של תטא. לכן, אם אני מסתכל בסך הכל על פונקציה של תטא, לא חייב להיות, כאילו, אני צריך להבין למה זה קו שבור, אחד, יכול להיות, בגלל שהאילוץ זה עדיין תטא, יכול להיות שזה פונקציה לא עניינת של משתנית. אז... אז אנחנו יכולים להפיין את הפונקציה הזאת. אוקיי, לא, זה... כן. זה אימפיל. היא ליניאל, אם אתה לוקח אילוץ קבוע, היא ליניאל לבד. אני אעשה שתי מילים שלנו רק שאני בא... בסדר, טוב, זה נשמע לי. בסדר. אז באמת הפתרון של החלק הזה הוא יחסית פשוט. עוד לא הגענו לכיף האמיתי, אבל חשוב להבין אותו לפני שאנחנו ממשיכים. מה לא, ככה נראית פונקציית הטיפ. למעשה אני יכול לפרק את כל רכיבי העלות, אני יכול להסתכל על המרחק בין P לתטא לואו בר, כאשר תטא לואו בר זה ה-cut off type, כלומר מתחתיו אף אחד לא צורך את השירות, מעליו כולם צורכים את השירות, הוא עצמו indifferent between consuming and not, והוא משלם P, אבל הוא משלם עוד משהו, בנוסף ל-P, משלם את הטיפ, והוא משלם את ה-cognitive dissonance. הסכום שלהם ביחד צריך להיות שווה לתטא, תטא לא בר, ואותו אתם יכולים לראות פה על גבי התמונה כהמרחק בין שתי נקודות האלה. אבל אז למעשה זה נותן לי תיאור של P כפונקציה של ה-cut-off type. ה-cut-off type זה מה שה-willingness to pay שלו פחות ה-total dipping cost שלו. ועכשיו אני יכול לפתור את זה כבעיית מקסימום. אז כמו שנהוג בפרייסינג, אני הולך לפתור את הבעיה במושגים של ה-cut-off type, לא של המחיר, זה לא משנה כמובן, כי הם אנחנו, עבור הם נתון זה היינוח. אז ה-cut-off type צריך למקסם את הרווח של החברה, של הפירמה, כאשר מה הוא הרווח של הפירמה? זה המחיר כפול ה-fulfilled demand. עכשיו שימו לב שיש כאן איזושהי הנחה סמויה שהטיפ לא הולך לחברה, וזה נכון, הטיפ בעיקרון אסור לו ללכת למעסיק, הוא חייב ללכת לוורקר. זה F בר. F בר זה חמוס. אחד מינוס, כן, זה הטל. בסדר? ותחת הנחות מסוימות הדבר הזה הוא גם יחיד. הנחות מאוד פשוטות, הדבר הזה הוא יחיד, ולמעשה הוא עולה ב-M. למה הוא עולה ב-M? כי הדבר הזה, ה-CM הזה עולה ב-M, ואתם יכולים לחשוב על זה כעל איזשהו רכיב עלות שיש למתמחר. אתה אומר בעצם שככל שהנורמה יוצאת פה בינתיים, שככל שהנורמה יותר גבוהה, ככה האיכות היא. האיכות היא קבועה, אבל ככל שהנורמה יותר גבוהה, ה-cut-off type עולה, כלומר, פחות אנשים, מי שיצרוך את השירות הוא מי שמאמין שהשירות הזה טוב, איכותי. זה מוריד את הביקוש ומעלה. נכון, בדיוק. טוב, בסדר. עד עכשיו פתרנו את הבעיה עבור P ו-M נתונים, עכשיו גם גילינו איך אנחנו קובעים את ה-P, כאשר למעשה אנחנו נדבר על מעטה ואילך אנחנו נדבר במושגים של ה-cut-off time. בסדר? אז אנחנו יודעים איך לקבוע את ה-cut-off time, ונשאר לנו לקבוע את M. אני אומר מה לא הבנתי, אז למה זה היה מקס ה-cut-off? אני ממקסם את ה... אני רוצה למצוא בעצם, למקסם את התועלת של הרווח של החברה, כן? שזה המחיר, מה? המחיר, החברה? הקביעה, המחירה של הפירמה. כן, הפירמה קובעת את המחיר,
ואיך היא תקבע אותו? היא תקבע אותו באופן כזה שהאחד אותה היא ממקסמת המטרה שלה, ובהתאם להם יקבע המפיר. בסדר? איך אני קובע את זה? הייתה לך שאלה? השכר של המצרים הוא אקסוגני. השכר של המצרים הוא קבוע. כרגע אני עוד לא מגיע לדבר על המלצרים, אני אכניס, אם אפשר עכשיו, אני יכול לדבר על המלצרים קבוע וגם בלא משפע מהטיפים שעודים בשיווי משקל. בוא נגיד שהשכר הוא הטיפ. בוא נציב את הדבר. השכר נגיד קבוע כאפס, ואנחנו גם מתפרנסים מהטיפים. נכון, כן, אפשר להציב את זה. רגע, אבל משוואה שיצא, אתה מסתדר. נכון, נכון. בכלל שהצגת יכול להיות יותר כדי שאתה לא חייב כפשוטה. אתה ממקסם, הפירמה ממקסם את המחיר. אבל אז אם השכר היה קבוע, אולי הייתי רוצה להכניס את זה פה לפני קצת המטרה, אבל טוב. כן, אני חושב שהבנו אחד את השני. טוב, אז איך נקבע M? זה עכשיו השאלה. אז אני חושב על איזשהו תהליך בזמן. יהיו עדכונים של השוק בכל נקודה בזמן, וזה הולך לעשות באיזשהו אופן רקורסיבי כזה. רגע, תסייר לשאול לקטוע אחר, אבל האם אצלך הוא נקודת קצה שלא מושגת? לא בדיוק. בגלל שיש לך תרור כפול אז עוברים את האם? האם הוא בנובן? אתה יכול לראות פה את האם. סליחה, אז לא שקר. אבל הוא לא בכך ממוצע או משהו. זה בדיוק הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו. בוא נגיד שיש איזשהו תהליך כזה. כולם מאמינים באיזשהו M, בסדר? הפירמה הולכת להניח שהלקוחות ייתנו טיפ וקובעת את המחיר, הלקוחות מגיבים ונותנים את המחיר, ומסתכלבר כזה, ואז אני מסתכל על התפלגות הטיפים באוכלוסייה. בין אלה שנותנים טיפ, אני אסתכל על הממוצע של ההתפלגות הזו, ואני הולך להגיד, זה הולך להיות ה-customary tip של ה-next period. בסדר? זה התהליך. אז רק כדי להגדיר סימון, זה הממוצע של הטיפים באוכלוסייה. זו האוכלוסייה שצורכת היא אותם תטות בין תטה לובה לתטה H, כל אחד מהם נותן טיפ, והתוחלת של ההתפלגות המותנה היא הממוצע הטיפים. ועכשיו התטא של שלב K פלוס 1, סליחה, הקאט-אוף של שלב K פלוס 1, זה אותו קאט-אוף אופטימלי שחושב על סמך קסטומרי טיפ MK מהשלב הקודם, P מתעדכן בהתאם, ו-NK פלוס 1 זה הממוצע של הטיפים בשלב K. רק להבין, זה לא ביקורת קצת. גם ביקורת אני אספור. הדבר הוא לא פקסיונלי לחלוטין. הוא מסתמך על הקודם, אבל הוא לא... כן. הם לא מקסימים בשיווי משקל לשלם את השלב הבא. הם לא מנסים לחבר... הפיר בקובעת מחיר, לא בשיווי משקל משחקי, אלא על סמך ההיסטוריה. כן, אין פה למעשה משחק. אין פה למעשה משחק, יש פה איזשהו מושג שיווי משקל אחר. למה אתה מסתכל על דינמיקה בשני נקודת שבט? כן, זה בדיוק נקודת שבט. למעשה, אם אני רוצה, אפשר היה לנסח מלכתחילה את הבעיה, כבעיה שאני מציע בנקודת שבט, אז רגע, שנייה אחת לפני זה. אני רוצה בעצם לראות לאן התהליך הזה מתכנס. אני רוצה להבין מה אותו N-star, cut-off type ומחיר, שאני אקרא לזה שיווי משקל, בסדר? זה לא שיווי משקל משחקי באמת. שווי. כן, זה שיווי משקל במושג שנקרא rational expectations, מי שמכיר, מוס. בעצם מה שנדרש זה שה-believed mean tip יהיה ה-actual mean tip. בסדר? אז זה נקודת שבט, כן. והייתי יכול להתחיל אפילו לנסח את הבעיה כך. אבל אני חושב שמעניין לראות
איך הבעיה מתפתחת, כי חלק ממה שאנחנו רוצים ללמוד זה על האבולוציה של ה-social norms. ולכן, וזה משהו שאני קצת מפספס, אם אני לחלוטין abstracting out את התהליך הדינמי. אז כשאתה כותב M כוכב הוא הגבות של MK, זה הקלט של MK? MK כל פעם נקבע כתוחלת של איזושהי התפלגות. אז זה תוחלת. זה סדרת מספרים. ברור, יש לה גבות. זה כמו שדבר בנקודת שבט. נכון. זה בדיוק. כן, זה גם לא. זה תוחלת. זה תוחלת. תוחלת, כתוב תוחלת. כל פעם זה תוחלת של משהו, מה שהיה עכשיו. אני מדבר על נקודת שבט. אבל בשיווי משקל... ה-believed, כן, התוחלת שבה כולם מאמינים צריכה להיות התוחלת של התפלגות הטיפים האמיתית. צריך להיות consistency פה. אחרת, אני לא יכול לספר לכולם שזו התוחלת בזמן שהמציאות היא אחרת. זה consistent beliefs, זה כל מה שכתוב. טוב, עוד שתי הנחות, רק כדי שיהיה לי יותר נוח להציג את התוצאות. אז פה ההנחה הזאת היא באמת אין בה שום דבר, זה רק האפשרות להתמקד ב-interior solution של בעיית המתמשר. הייתי יכול גם בלי זה, אבל אז הכל היה נראה לי טיפה יותר מסורבל. והנחה נוספת זה שההתפלגות הזאת היא מסוג עייפה, לא מוצא להתעכב על זה יותר מדי. זה מי שלא מכיר את המושג פשוט יכול לחשוב על זה כעל איזשהו תנאי סדר שני של ההתפלגות. זה increasing מה? Increasing failure rate או שהפונקציה הזאת היא increasing בטל. בסדר? בפרט התנאי זה מבטיח לי שזה אותו regularity assumption שהזכרתי פה ברמיזה, שמבטיח לי שהפתרון לבעיה הזאת הוא יחיד. בסדר? אוקיי. אז זה בעצם התוצאה התיאורטית המרכזית הראשונה במאמר. הגבולות האלה קיימים, הם יחידים, הם לא תלויים בתנאי ההתחלה של התהליך הדינמי, ובנוסף לזה... מה זאת אומרת יחידים? יחידים זה לא אומר שזה לא יחידים. נכון, אני רק מדגיש, כן, אתה צודק, אני רק מדגיש את זה. זאת אומרת, יכול להיות שלכל תנאי התחלה זה מתכנס, אבל כשאני אומר יחידים, אני באמת מתכוון שזה לא משנה. זאת אומרת, מה שקובע את הגובה העתיק ואת האיכות, זה הרוב של הפונקציה. ופונקציית ה-social pressure cost. זה לא הרוב? הרוב זה ה-reciprocity. כמה לא נעימית? שניהם ביחד, אני צריך שני רכיבים כדי שהנורמה הזאת בעצם תשתמר, כדי שהתהליך הזה יהיה מעניין. אני צריך שיהיה באוכלוסייה שחושב שמגיע טיפ לשרת ושיהיה מי שרוצה להידמות לאחרים. אני צריך את שני הרכיבים האלה כדי שיהיה עניין. בנוסף לזה אני גם יודע על התהליך שלו, אם אני מתחיל לדוגמה עם M שווה ל-0, אז הוא מונוטוני עולה, וסדרת ה-P'ים מונוטונית יורדת, מה שאומר שאם אני מסתכל על ה-tip to price ratio, M חלקי P בכל שלב, אז אני אראה סדרה עולה. כן, הגאפס בין הטיפ למחיר הולך ועולה. אתה חסר על חצי השני, זה מוכן מה המספקה. נכון, אז באמת כיווני האי שוויון יהיו הפוכים.
אבל בהנחה, כן, הנחה, ברירת המחדל היא שאין שום נורמה חברתית, כלומר, M שווה ל-0, ואז התהליך הזה הולך ומטפס. תגיד לי מראית לנו שאמפירית זה נראה נכון שזה עולה. שאלה טובה, אני לא יודע לתקנן אותם לאינפלציה. אנחנו כן רואים שהצריכה הולכת וגדלה של שירותי מסעדנות. אתה לא עשית אנדוגני את המוצר עצמו, את איכות המוצר. נכון. ואיכות המוצר גם עולה מלסתם. נכון, נכון. אז כל נקודות מצוינות. אז למעשה, זו תוצאה מתמטית נחמדה מאוד. אבל להגיד שזו הסיבה שבגינה האחוז הטיפ עולה, יש פה איזשהו leap of faith. כן, אנחנו מסתכלים פה על short time scales. וכשאנחנו מדברים על עליית האחוזי הטיפ, אנחנו מדברים על עשרות שנים. במשך העשרות שנים האלה יש כל מיני כוחות חיצוניים שבאים באינטראקציה עם השוק שמשפיעים על המנסטר. כמו למשל, איכות, אולי אפילו הנורמה החברתית, או הקבוצה רוצה, כן, הלחץ החברתי וכו'. אז השאלה הבאה שאנחנו רוצים לשאול, אפשר לקסם את המשפט? השאלה הבאה שאנחנו רוצים לשאול זה מה עם אותם כוחות חיצוניים שעלולים להביא לכך שהשיווי משקל ינוע ולאן? בסדר? יש גם לתת הכוכב גם להתכנסות? פחות לקרובות לכוחות אחרים במסעדות? יותר שנייה, אני... יש את זה במאמר, אני צריך להסתכל כי אני לא בטוח... נכון, בגלל זה אני צריך להתלבט. השאלה היא אם תן דבר בפונקציה יורדת. מה? האם בפונקציה מולטורית וכן איזה שיפור? כן, זה נמצא במאמר איפשהו, אני מסתכל על זה. בסדר? אוקיי. אז מה שאני רוצה לעשות זה comparative statics, והדבר הראשון שאני רוצה לבחון זה את העוצמה של הלחץ החברתי. אני הולך להגדיר את הפונקציה K של B כאיזשהו פרמטר קאפה כפול פונקציה L. מן הסתם אם ההנחות על K מתקיימות אז הן מתקיימות לכל קאפה. בסדר? ואני עכשיו הולך לשאול מה קורה לשיווי המשקל, אותו M star, theta low bar star, P star, כאשר קאפה הולך וגדל. יש לך גם נוסחה מפורשת לשיווי משקל? טוב, זה היה כן יותר מדי כללית בשביל שאני אתן לך נוסחה מפורשת, אבל בתנאים מסוימים אני יכול. כלומר, אם תיתן לי פרימיטיבים ספציפיים יותר, יש לנו כמה דוגמאות כאלה במאמר. אז, מה אנחנו מראים? אנחנו מראים שאמסטר ותטא לא מטפסות בקאפה, הולכות וגדלות, בשיווי משקל, כן? השיווי משקל הוא כזה שהטיפ עולה ככל שהלחץ החברתי הולך ונהיה יותר אינטנסיבי. פחות אנשים קונים את המוצר, ואילו המחיר עצמו יורד. ה-M star חלקי T star, כן, אחוז הטיפ הולך ועולה. אנחנו, היות שזה מה שמעניין את רוב האנשים, אז זה מה שהסתכלנו עליו, ולצורך זה היינו צריכים לשקול את M-Star ו-P-Star בנפרד. קפצתי.
אפשר לדבר על על העלות הכוללת, כן, העלות הכוללת הזו היא בעצם באה לידי ביטוי בתטא, נכון? התטא זה נקבע לפי העלות הכוללת. אז אם אני יודע שהתטא הולך ועולה, זאת אומרת שהעלות הכוללת הולכת ועולה. כל תטא זה, זה פי פחות או הפוך. פי שווה לתטא פחות סי של אם, סי של אם זה, זה פונקציה עולה, וצריך להראות שהיא עולה גם בקאפה, כן? זה לא, לא, לא מאוד פשוט, אבל זה נמצא במאמר. נכון. זאת אומרת, אנחנו מתמחרים את המצפון שלנו באיזשהו אופן. בנוסף לזה, אנחנו יודעים שאם קאפה הוא אפסי, אז כל מי שנותן טיפ בעצם נותן טיפ בגלל שהרסיפרוסיטי, כדי להכיר, להכיר תודה. כשקאפה הוא ענק, אז יש משהו שעל פניו הוא טריוויאלי, אבל הוא מעניין. כל הלקוחות הולכים ודומים אחד לשני. עכשיו שימו לב... אבל אף אחד שהוא ישתלט, כי אחרת זה לא יהיה תופלת. נכון, זה בדיוק סיבה שזה מעניין. מה שקורה זה שאותו הפרש, אותו D low bar, הולך ומצטמק לאפס. ואז באמת הוא שואף לתוחלת. אבל לכל קאפה קבוע, באמת תמיד יהיה מישהו שעושה את זה. כן, בדיוק. אתם לא מסתכלים פה על תועלות של תופי. למה לא מסתכלים? אתם לא מסתכלים פה על תועלות. עוד לא הסתכלתי בכלל על תועלות. כן, אני... זו השאלה. מה ההשפעה? כן, זה שם. אני אגיד. אנחנו גם יכולים לראות, אנחנו גם יכולים לראות, אם אני קצת יותר ספציפי לגבי הפרימיטיבים שלי, אני גם יכול להראות שה-tip to price ratio הזה עולה כפונקציה של theta h. ולמה זה מעניין? בדיוק מהסיבה שאתה תיארת, כי זה, אפשר לחשוב על זה כעל איזשהו שיפור של ה... שיפור אינטרינזי של איכות השירות, כלומר פתאום השירות שווה יותר לכולם, אז אפשר לחשוב על כל האינטרוול הזה של התטות, כאילו הוא זז קצת ימינה, כן? או מתרחב. אתה מוריד את ה-H, אתה מתכוון שאתה מנפח באופן אוניפורמי? אז אתה שומר אותה משפר ההתרגלויות ומנפח... כן, כן, אז האמת... בגלל זה כתבתי את זה כמשפט, כי לא רציתי להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל בוא נגיד שכן, בוא נגיד שההתפלגות היא אוניפורמית, לצורך הפשטות נגיד שההתפלגות היא אוניפורמית ואני עכשיו בסך הכל מותח אותה, בסדר? יכול להציג את זה ככה, אבל יש לה מוצר יוקרה ומוצר אלטרנטיבי, המוצר חילופי שהוא לא יוקרה, המוצר יוקרה יהיה הרבה יותר טוב. זאת אומרת, מסעדת יוקרה ופלאפל, מסעדת יוקרה אולי יהיה יותר טוב. כן, יש את האלמנט של סאבסטיטושן פה, כן, פתאום הלקוח יכול לבחור בין זה לזה. לא, אבל נראה, אני מציב שתי אלטרנטיבות, פעם אחת במודל יש מסעדת יוקרה, פעם אחת יש פלאפל, במסעדת יוקרה יש הרבה יותר, בפלגות יותר רחבה של עד כמה זה... כמה זה משתלם לו לפי הכסף או משהו כזה, אז הטיפ אולי אולי, אני לא יודע, אני לא סגור על הפרטים של... כן, זה דורש קצת מחשבה, אבל אני... דרך אגב, אני חושב שבאמת הטיפ המסעדות ירקה אמפירית הוא יותר גבוה, אבל הוא לא חותם את זה, גם באחוזים. מה? אז אוקיי, בוא נעשה איזשהו ריקאפ טוב, כבר 10 דקות לפני הסוף, אבל אולי בכל זאת ריקאפ קצר. עד עכשיו
אנחנו בעצם זיהינו שיווי משקל שבו מתקיימים שלושת התנאים האלה. הקסטומרס נותנים טיפ שהוא רציונלי, כלומר ממזל את ה... או ממקסם את התועלת שלהם. החברה קובעת את המחיר באופן אופטימלי עבורה, וגם יש כאן איזשהו consistency of beliefs. ראינו ש-over short time scales, כן, בין period ל-period, ה-T to price ratio increases, וגם דיברנו קצת על מהם הכוחות החיצוניים שגורמים לשיווי משקל הזה לנוע כלפי מעלה, אז משהו שהוא די טריוויאלי, אם רוב הולך וגדל, השיווי משקל, כן, ה-M star הולך וגדל, וכנ"ל M star over P star. ראינו שאם קאפה הולך וגדל, החברה, זאת אומרת, הלחץ החברתי הולך וגדל, גם כן השיווי משקל זז בהתאם. Expansion of the range of customer evaluations, שדיברתי על ה-Theta H, שהולך, כן, ה-spreading out של ה-willingness to pay, של התומך הזה, של ה-willingness to pay, גם גורם לטיפ לעלות. וזו נקודה שהיא מעניינת בהקשר החברתי. יש פרופסור בתל אביב, יורם מרגליות, יש לו מאמר שבו הוא בעצם טוען שהתופעה הזאת של עליית אחוז הטיפ היא בעצם פרוקסי להתרחבות של הפערים החברתיים, הפערים הכלכליים בחברה שלנו. מה שקורה לטענתו זה שאנשים שהם ב-higher end של האוכלוסייה נותנים טיפים יותר גבוה, ועל ידי כך מושכים את הממוצע כלפי מעלה, ואת האנשים שנמצאים ב-lower end נמשכים אחריהם. זו הטענה שלו. אם אנחנו מפרקים את הטענה הזאת למרכיבים, אז אנחנו רואים שזה לא לגמרי... זאת אומרת, יש הרבה שאלות שאפשר לשאול, למה דווקא כלפי מעלה, למה לא הפוך, כן, למה שהטיפ לא ילך וירד. בכל מקרה אנחנו מראים שתחת תנאים מסוימים זה באמת יכול לקרות. יש תופעה כזאת בתנאים מתאימים. ושהזכרת, improvement of service quality, שבאמת במאמרים אמפיריים מראה ש... האחוז הטיפ גבוה יותר. אז אמרתי שאפשר לחשוב על האינטרוול הזה, ה-Theta-L, Theta-H, אם אני עושה סטרצ'ינג שלו, זה כאילו אני מכפיל. מבחינת התוצאות התיאורטיות אין הבדל, זה פשוט קישור לספרות הקיימת, זאת אומרת, איך... איך אנחנו רואים את התוצאות שלנו? שלוש וארבע מודל שלך אני עושה את פעם. זאת התוצאה. נכון, כן. אוקיי. אם אני ארצה למשוך בעוד חמש דקות, כמה זה הולך לך? לזרום את זה. כן? אתם בטוב? אתם ערניים? עוד לא מספיק רעבים? שרפים את הטיפה, אבל בסדר. אוקיי, כן. תודה לפחות שאתה מודה. אוקיי, שני דברים אחרונים שאני רוצה להגיד, כי הם מאוד מעניינים. יש לנו אוסף של אפליקציות של המודל שאנחנו דנים בו במאמר, אני אציג שניים מתוכם, והראשון זה הנושא של טיפ קרדיט. מי שלא מכיר, היום בארצות הברית וגם בישראל, לפי חוק המעסיק יכול לשלם למלצר סאב מינימום וייג'. כלומר, אם בקליפורניה המינימום וייג' הוא $15 לשעה, אז יש רכיב שנקרא טיפ קרדיט, שזה רק עבור טיפט אמפלויז, שמאפשר בעצם למעסיק לשלם למלצר מינימום וייג' מינוס דה טיפ קרדיט. כלומר, אם הטיפ קרדיט הוא $7, $15 זה המינימום וייג'. זה השלילה, בכל. בדיוק. המעסיק ישלם משכורת
מזכורת שעתית של 8 דולר, 15 מינוס 7, ואת השאר המלצר ייקח מהטיפים, ואם הסכום 8 דולר פלוס טיפים לא עומד בשכר המינימום, המעסיק ישלם את השורפול, את ההפרש, בסדר? זה הכלל, זה לפי חוק מה שמותר למעסיק לעשות. בהנחה שהוא משלים, אם הוא לא משלים הוא לא יכול לדעת, זאת אומרת הוא לא יודעת כמה מעל שכר מינימום, אבל כן, בפועל הם יודעים בכל מקרה, כי הכל זה מופיע, הם צריכים לדווח את זה בארצות הברית, אם הם בסדר הם יודעים. זה לא הכרתי. לא, אני לא חייב. בפועל הם משלימים? כן, כן, חייבים. לא, יוצא שהם משלימים? כן, אוקיי, זה מאוד תלוי, אבל במסעדות מצליחות לא ממש. וזה בחישוב חודשי נניח, הפיצוי? לרוב זה נעשה לפי משמרות. זה קיים דבר. כן, זה פה. טוב, אז אחת השאלות המעניינות זה איך הדבר הזה משפיע על שוק העבודה, על הרווחים וכולי, האם צריך להגדיל את הטיפ קרדיט, להקטין את הטיפ קרדיט, אין תשובה על השאלה אם צריך להגדיל או להקטין, זו שאלה יותר פוליטית מאשר כלכלית, אבל אנחנו כן יכולים לנסות להבין על מי זה משפיע ואיך, בסדר? באמצעות המודל שלנו. אז בוא נגיד ש-W זה המינימום וייג' ודלטה זה הטיפ קרדיט, מה שאומר ש... עכשיו אני הולך למדוד אותם במושגים של פר יוניט סרוויס, בסדר? רק כדי שיהיה לי קל. אז פר יוניט סרוויס, המעסיק צריך לשלם ל-worker W מינוס דלטה, מה שה-worker מרוויח בנוסף לזה ואת הטיפים, הטיפ, בהנחה שהוא שירת איזשהו לקוח מסוג דלתא, ואם הדבר הזה נמוך כן, אם צריך, הווקר, האמפלואי, יקבל עוד השלמה מהמעסיק. בסדר? עכשיו אני יכול להסתכל על ה-Fims Profit, אז על כל יחידת שירות היא מקבלת את המחיר, שפה כבר כתבתי אותו בצורה הזו, דלתא מינוס C, מקבלת את המחיר, היא משלמת את מה שנקרא סאב מינימום וייג' ומשלימה הכנסה איפה שצריך. זה אמור להוריד את הרור. הרור כרגע הוא קבוע, אבל בוא נראה איך זה... אתה יודע, כאילו, אם אני יודע שזה בכלל לא מועיל למלצר. אתה אומר ברמת ה... מנטלית. לא ברור שכל הלקוחות יודעים בכלל שככה עובד המנגל. גם הרור, שניהם. אתה לא יכול להגיד את המלצר, אם יש בסדר. כן, בסדר. זה לא בקש. כן. נראה גם זמן לאפליקציה הבאה, אבל טוב. הסימן של הפרוס שם הוא משונה, למה הפרוס הוא בתוך האינטגרל והוא עוד יש להם פיון? כי אני בעצם סורק את כל הטיפים. בוא נגיד שלצורך החישוב, כן הייתי יכול לעשות את זה גם אחר, זה לא היה משתנה מבחינה איכותית, אבל בוא נגיד שאני עכשיו כל מלצר משרת שולחן אחד במשמרת, אז על המשמרת אני אשלם לו את זה, הוא מקבל את הטיפ והוא צריך לקבל השלמת הכנסה, לפעמים. אוקיי, עכשיו אני סורק את כל השולחנות במהלך המשמרת הזאת, או מה שזה לא יהיה, ומשלים לכל המלצרים. בסדר? אז אני יכול לנסח ככה את פונקציית הרווח של החברה, ואני יכול גם למצוא לה אופטימום, ולעדכן את המודל שלי כדי לקחת בחשבון את הפונקציית מטרה המעודכנת הזאת, עדיין
הלקוחות צריכים לתת טיפ רציונלי, צריך להיות קונסיסטנטי עם המציאות וכן הלאה. בסדר? ועכשיו אני ניגש לשאול שאלה על social wealth. בסדר? בהינתן שיווי משקל אני יכול לחשב את ה-social wealth. דיברנו סאר פה שהוא משלם משכורות גם עם הלקוחות. כן, אז אתה צודק, יש כאן הרבה דברים שעשיתי כדי להקל על עצמי, אבל זה לא הנחות שהן לחלוטין בלתי סבירות. זאת אומרת, אני יכול לחשוב שהמצב שבו הוא שוכר עובדים למשמרת לפי כמה שהוא מצפה שיגיעו לקוחות. אז כשיש הרבה לקוחות, יש הרבה עובדים, כשיש מעט לקוחות, יש מעט עובדים. כן? עשיתי פה המון הנחות מקלות, אבל אני לא חושב שמשפיעות באופן מהותי על ה-insights שאני רוצה להתעכב עליהן. אז תתעלמו רגע מכל הקווים רק לעליון ביותר, שמתאר את ה-social welfare, אנחנו יכולים לראות שהוא עולה ככל שאני מגדיל את ה-tip credit. אוקיי? ולמה הוא עולה? זו השאלה המעניינת. אז ניתן אינטואיציה על ידי זה שנחשוב על הקצוות. אם הטיפ קרדיט הוא אפס, כן? אז התמחור של החברה נעשה על סמך העלות הזו. יש איזושהי עלות שולית לשירות. העלות השולית הזו באה לידי ביטוי בדאבלים שהמעסיק יצטרך לשלם, ו-CM, שזה מגיע מהנוסחה הזאת של ה-P. כן, ככה אני קובע את התמחור, כי אני יודע שהלקוח הולך לשלם את ה-CM, אני לא יכול, אז אני חייב לקחת את זה בחשבון, אבל ה-CM הזה זה לא עלות אמיתית, לא true cost. חלק ממנו זה תשלום העברה, זה הטיפ. הטיפ הזה הולך בסופו של דבר ל-worker, והחברה לא יכולה לעשות עם זה כלום, הפירמה לא יכולה לעשות עם זה. פשוט חלק מהמנגנון. לעומת זאת, אם הדלתא הזה הוא גדול, אז החברה יכולה לנכס לעצמה את הטיפים באיזשהו אופן, ומתוכם לתגמל את המלצר. כלומר, אפשר לראות את זה שהעלות הופכת להיות בעצם ה-W פלוס אותה עלות ללקוח מינוס הטיפ המלצר. כלומר, החברה בהנחת הטיפ קרדיט גדול מספיק, לוקחת עבור עצמה את כל הטיפים, מה שאומר שבממוצע היא מרוויחה M-star על כל יחידת שירות. המרג'ינל קוסט שלה נמוך יותר. כן, כמו שאנחנו מכירים, תיאוריה של המונופול, זה בעצם הופך את השוק ליעיל יותר. אם תרצו, אפשר לחשוב על זה כעל איזשהו כלי, כן, הטיפ קרדיט הוא איזשהו כלי לחברה to internalize the true cost. זה איזשהו מנגנון של סקימינג, כן? כל לקוח שחושב שהשירות יותר טוב גם משלם יותר, ועל ידי כך מממן נתח יותר גדול מהעלות ההעסקה של החברה. בסדר? הסושיאל וולפר פה בא רק מהלקוחות בעצם. נכון, כל השאר הם תשלומי העברה. אין לי כל כך זמן לדבר על זה. אז זה מקסנטו של וולפר, זה להגדיל את תאות הלקוחות שבהן המסדות? אבל לא, אבל יש גם את הרכיב של הקוגניטיב דיסוננס שהוא באמת true cost. הטיפ עצמו הוא לא true cost, אבל הקוגניטיב דיסוננס כן. טוב, כאן זה החלטה שלכם. יש עוד אפליקציה אחת שאני יכול לדבר עליה שלוש דקות או לסיים. אז
הדבר הבא שאנחנו רוצים לבדוק זה האם טיפים, המנגנון הזה, משפר את השירות. כלומר, איך הוא משפיע, האם הוא באמת מתמרץ את הלקוח, את ה-workers לתת שירות טוב יותר. אז בואו נחשוב על המודל של מוסה ורוזן, מי שמכיר, יש לי איזשהו service quality queue, הוא חייב להיות, יש איזשהו minimal service quality שהworker חייב לספק, אחרת הוא יעוף מהעבודה. ובהנחה שה-service quality היא Q, אז לקוח מסוג תטא מרוויח Q כפול תטא. את כל המודל שעציתי עבור Q נתון, כל הפתרון שפתרתי קודם, אני יכול ליישם על ידי כך שאני פשוט מחליף את האינטרוול הזה, מכפיל אותו ב-Q, מנפח אותו ב-Q. בסדר? עד כאן לא עשיתי שום דבר. אבל עכשיו בואו נגיד שלוורקר יש יכולת לשלוט ב-Q. מה הוא צריך לעשות? זה לא אינטואיטיבי, כי זה כאילו מקטין גם את ה... אם זה יכול להיות חיובי. בסדר? עכשיו הוורקר הולך לשלוט ב-Q, כן? איך הוא עושה את זה? הוא פשוט exerts effort, משקיע מאמץ. בסדר, וזה עולה לו משהו, יש effort cost. אז איך נראית פונקציית המטרה של ה-worker? הוא בעצם, בוא, אני עכשיו מניח שהטיפ credit הוא אפס, רק כדי לשם הפשוט. בוא נגיד שהשכר של ה-worker זה בדיוק הטיפים, מה שהוא מוציא זה את ה-effort cost, שזה מה שהוא בוחר להשקיע מעבר ל-Q0, U0, והוא רוצה לעשות את זה באופן אופטימלי. כלומר, הוספתי פה לשיווי, למושג שיווי המשקל שלי עוד רכיב, שאומר שה-Q שנבחר על ידי המלצר, ממקסם את פונקציית המטרה שלו. בסדר? עכשיו, מה שמעניין זה הגודל הזה. ה-marginal return to effort, כל יחידה שה-worker רוצה להשקיע יחידת מאמץ, הוא בעצם מגדיל את הטיפים שלו. איך הוא מגדיל אותם? לפי הגזרת הזו. בסדר? מה שיש פה זה בעצם הרווח של כל אותם לקוחות שנותנים reciprocity tip. אז עוד פעם, אלה שנותנים טיפ עבור conformity לא מושפעים מאיכות השירות. אלה שנותנים טיפ מ-reciprocity כן מושפעים, וה-return to effort של ה-worker מקורות בטיפים שאותם לקוחות שאכפת להם מהשירות נותנים. ובעקיפים גם אחרים, כי זה עדיף דיין. זה נכון. אבל אם אנחנו מסתכלים על הבעיה, כן, של עבור הם נתון, זה מה שאנחנו רואים. אתה גם משנה את סוג הלקוח. אתה גם עלול לשנות את סוג הלקוח, כלומר, התת-הט הזה... את כמות הלקוח. וכן, ואת ה-actual demand. בשיווי משקל הכל תלוי בהכל. אבל אם אתה keeping all else fixed, אנחנו רואים שהאינסנטיב המיידי של ה-worker בא מתוספת של ה-reciprocity tips. בסדר? בפרט, ככל שה-social pressure הוא יותר אינטנס, אז יש לי פחות תמריץ להשקיע בעבודה, כן? כי אני יודע שזה ייתן לי פחות כסף, בסדר? וזה באמת תוצאה שאפשר לתמוך בה גם מבחינה אמפירית. כשאנשים מעידים על עצמם שהם נותנים טיפ רק כי אחרים נותנים, אני בעצם לא מספק תמריץ למלצר לעבוד קשה יותר. בפרט יש בעיה
כשמכניסים פנימה את המושג של טיפ פולינג, שאני לא אדבר עליו, כי אני כבר מרגיש שאני צריך לסיים, אז תשאלו אותי בארוחת צהריים אם אתם רוצים. אז זהו, פה אני מסיים, את הרפאק אני אשאיר לכם לעשות. זהו, תודה לכם על הזמן. טוב, השאלה האחרונה שלך זה היה כזה.